פרק ו' בתהילים. מזמור זה אמר דוד על חליו. וכן זו תפילה לכל אדם המדוכא בחוליים, ויתפלל האדם בחוליו, שהשם יתברך ירפא אותו רפואת הנפש ורפואת הגוף. פרק ו' למנצח בנגינות, ללוי המנצח לנגן בנעימה בבית המקדש. על השמינית, מזמור לדוד אדוני, אל באפיך תוכיחני, אל תענישני בייסורים, ואל בחמתך תייסרני. חנני אדוני כי אומלל, חלוש כוח מהחולי אני. רפאני אדוני כי נבלו עצמי, נזדעזעו ממחלתי כל עצמות גופי, ונפשי נבלה מאוד. ואתה אדוני עד מתי תביט ותמנע מלרפאני? שובה אדוני מחרונך, חלצה נפשי, הושיעני למען חסדך, כי אין במוות זכרך, אין אפשרות אחרי המוות להזכיר שמך. בשאול מי יודע לך, יגעתי בהנחתי אסחה, אטנף ועמיס על ידי הדמעות. בכל לילה מיטתי בדמעתי ארסי המסה, ארטיב מיטתי עד שכביכול תתמוסס. הששה נרכבה מכעס עיניי, עתקה בכל צורריי, נתיישנה ונזדקנה בגלל כל אויביי. סורו ממני כל פעלי אבן, כי שמע אדוני כל בכי. שמע אדוני תחינתי, אדוני תפילתי ייקח. כשאחלים יבושו ויבלו מאוד כל אויביי, ישובו להשלים עמי, ואז יבושו רגע לרגע, כי מיד אמחה להם.